אז מה הכל חברים, כאן אני בסרטון חדש, שבעצם אתם יודעים שהערוץ שזה גיי. אבל היום אנחנו עומדים לשחק במשחק שיותר זאת, אחרי שעברנו את השלב הקל, הולכים עכשיו לשלב הקשה יותר. עד שנגיע, וללבה אתם כנראה מאוד מחכים, נכון? מי שמחכה מאוד ללבה, שירשם לערוץ, שישים לייק וסאב. ובכל מקרה גם מי שלא, שיעשה את זה. אוקיי, פה זה כבר, לא הבנתי. פה, אוקיי, קודם אני לוקח את הכסף. חשבתי שצריך לקפוץ, אבל שכחתי מזה. זה יותר מדי קל. היי, יש מזגן? יש שם מזגן. היי, זה לא פייר. היי, זה לא פייר, זה לא פייר. זה לא פייר. זה לא פייר. טוב, לא מעניין אותי כבר. רגע, לאיפה אני? ואוי. יאללה, זה הקטע הכי אהוב עליי. לא, אבל, אומייגאד, זה קשה. לא, אני קף, וואי. אל תשכחו שיש לי דברים מיוחד. וואי, זה כזה קשה, כי אני תמיד עולה לו בזמן. לא, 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 בבקשה, בבקשה, בבקשה. אוקיי, זה... אוקיי, זה היה קצת מוזר לחלוטין. אוקיי, איפה שאני? שיש לי לייזר שוטר, ויש לך פה מישהו עם לייזר, תחטוף את זה, מוטה להכיר. לא אכפת לי ממנו, סתם שוטר מאפן. יאללה. לא, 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 למה אני שתיתי? זה למה אני שתיתי? לאחרונה זוכרים איזה סיבוכים זה עשה לנו? אוקיי. אוקיי, מה קרה לי פה לעזאזל? לא רואה כלום. אני לא רואה כלום. אוקיי. אני בשוק הרגע ממה שקרה. היי, למה כולם פשוט... זה מה שאני לך. היי, מה את עושה פה? אני יותר מהר. מובן. טוב, אם היא רוצה את זה, תקבל. יאללה. ביי. לא. אכפת. אוקיי, זה באמת קצת קשה. אוקיי. זה כבר... יאללה. רגע, זה השני. אוקיי. יאללה. רגע, איפה את חזירה לעזאזל? אוקיי. ומה אני נגעתי? מה? אוקיי. תביא אותי. היי, תעד זה. אוי, לא. יופי. יאללה, לחפור. במרץ. אוקיי, אבל אל תשכחו עדיין לעשות לייק למה בכלל לעזאזל רץ? למה? אוקיי, אני גרוע ברובלוקס. מה? לא, זה לא הגיוני. למה אני קניתי סטנטה? רובלוקס. אוקיי, מה? אוקיי, העיקר להיתקע בלב, נכון? אתם תלמדו את השיטה הזאת. מהצד. אוקיי, לא הבנתי אפילו בכלל לאן אני רץ. אוקיי, אני סתם רצתי למקום הזוי שאין בו כלום. אוקיי. עכשיו לייזר, כמובן בשביל להרוג את הדבר הזה, את החתיכת יצור הזה. אני אשים אותך בגיהנום. יצור מרושע, תשים אותו בגיהנום. יאללה, 3. עכשיו יופי. אוקיי,
יש לה קשה, לא אכפת. ננה בחננה. רגע, איפה הכדורים? לא אמור להיות כדורים מתגלשים עליהם? יאללה, אנחנו מצליחים. צריכים לעבור את זה. פוק אפילו. פוק לזכר פוקים של השוטר. יאללה, יש את זה. פה שתייה מתוקה. יאללה. אוי, שמעתי שתייה מתוקה. היום רוצים עצה לפריים. מי שאוהב פה פריים, יש לי עצה בשבילו. אם אתם תלכו לקניון מודיעין ואתם די אוהבים פריים, אז יש שם איזה חנות ממתקים, כנראה בקומה השנייה, שהלכתי אליה היום וראיתי שם סוגי, יש להם די הרבה, יש להם את המשקה החדש של, אני לא זוכר, משהו, אני לא זוכר, אבל יש שם המון משקאות, ויש שם גם איזה מקום גדול של פריים, יש שם פריים מאוד, יש שם המון פריימים, ויש שם איזה משקה חדש שמדובר שם על איזה יוטיובר שאני לא יודע, שאני מכיר אותו, אבל אני לא יודע איך קוראים לו. עוד שנייה, אני אעצור רגע את המשחק, אוקיי? אני אעצר רגע את הסרטון שאני יודע איך קוראים לו. טוב, אני לא מצאתי אותו, אבל זה משקה, משהו כזה. כן, אבל לא פריים. זה לא מדובר על פריים. אבל היה שם גם איזה שף פריימים נדירים מאוד. לא היה שם את השחור ואת זה. אל תשכחו שאנחנו, בגלל שיש לנו את הדברים, אני קניתי את זה בגלל שאני ראיתי די הרבה סרטונים של רובלוקס עם דברים כאלה, וזה היה נראה די מגניב. אז בחרתי גם אני לעשות את זה. ולהראות לכם סרטונים עם זה. אוקיי, עכשיו. אבל מה? אוקיי, אני קופץ, לא יודע למה, אבל אני כל פעם קופץ, וזה משום מה לא נותן. וואי, זה כזה קשה. אבל אני קופץ. לא יודע למה אני קופץ וזה לא קופץ לי. טוב, אבל מה? אני לא יכול לעוף עם זה יותר? לא, מסתור, אני לא יכול לעוף עם זה יותר. וואי, קשה. אוקיי. הייתי אמור לנחות לבפנים ושוב נחתתי. אוקיי, זה קשה. אוקיי, תשכחו שזה החלק השני ועכשיו נוסיף את הקל יותר. עכשיו, לא אכפתי כבר מה בזוק. אל תשכחו שעכשיו אנחנו עושים את הקשה כאילו. עוד רגע נעשה, בסרטון הבא זה כבר יהיה לבה. מי שמתרגש ללבה, אז כן, די מרגש. לבה זה די כיף. היי, אבל אני רוצה לעוף. נו, אני מבקש משהו. רובלוקס, די. למה אני עף ככה כמו איתי? לא יודע למה זה עושה, זה די דבילי. נו, אוקיי, לא יודע למה אני לא יכולתי את זה. למה זה תמיד עף? למה זה תמיד עושה ככה? מי שמשחק ככה? אני כוח, אני שם את זה, לא... די כבר, זה רובלוקס. אני מבקש משהו אחד, שלא יעשה לי את הקונצים. די. לא, די כבר.
אבל מה זה המשחק הגרוע הזה? זה משחק הגרוע הזה. די כבר. אני לא רוצה שזה יקרה אותם, אבל... לא, אני מבקש! רובלוקס! די, אני לא יכול כבר. נזרוק את הרובלוקס הזה לפח. אבל אני מבקש. הרובלוקס זה גרוע. מבינים? למה לא צריך יותר לשחק ברובלוקס? עכשיו אתה תשלם על זה עם האקר. אבל אני מבקש משהו ברובלוקס. שתפסיק לעשות לי את כל הדברים הגרועים האלה. די כבר, אני לא יכול לשחק. אפשר לשחק בשקט. מה נסגר? אני יכול לנסות לשחק? איך? אני רוצה ללכת אבל שם. אבל... אז עכשיו משתנה לי. יאללה, פשוט כבר. זה כזה פשוט, בן אדם דביל. שבטח חולם לעצמו שהוא תופף בחלל. אוי יופי, תודה לאל. אתם מבינים איזה מעצבן? אוקיי, זה החלק הכי סמור. אוקיי, זה החלק שאני לא יודע בכלל איך עוברים אותם. לא, אבל... אתם מבינים? מה? די, זה כבר לא הגיוני, אני חייב ללמוד. אני עובר, אוקיי. מה? לא, די, זה מעצבן. אני לא אסביר לך. מה זה? שונא לשחק רובלוקס. אבל אני... הייתי... זה קשה. עכשיו אתם מבינים כמה זה קשה. אוקיי, זה אבא של מזל. לא, לא מאמין. הדבר הזה הרג אותי. לא, די, אני לא יכול לשחק במשחק הזה כבר. יכול להיות שרובלוקס עושים לי איזה משהו שאני לא יודע, וזה גורם לי בלי סוף למות. לא, די, אני כבר לא יכול לשחק. כזה גרוע. מה? למה זה לא עף לי? למה זה לא? תודה לאל. די כבר! זה לא זז. טוב. אוקיי, אני עוצר את הסרטון. עד שאני אעבור. הצלחתי לעבור את זה. זה היה די ממש התעצבנתי, זה היה די מעצבן. מה? מה זה היה לזה? אוקיי. יוצאים לדרך להרוג אותו. אוקיי. עכשיו את זה אני כבר יכול פשוט לרדת בעצמי. היי! אוקיי. עכשיו תראו, אני יותר מהיר מהמכונית. אוי פתרון יותר איטית מזה. יש יותר מהיר מזה? אוקיי. רגע, סגי את זה. אני לא מאמין שאנחנו עוד רגע מסיימים את המשחק. עוד רגע מסיימים את המשחק. וואו. זה הרבה זמן. לקח לי לשחק. טוב, אז תודה שצפיתם. אז תירשמו לערוץ, תעשו לייק וסאב.